טוב, עצרנו פה עכשיו. לעשות פיקניק. לעשות את השקשוק, הפעם הם באמת מרעב. גיא! הנה כל הכלים. מה? יו, בבוץ יותר טוב. בבוץ, זה מקצועיות של נהג. לדעת איך לנסוע, יא סתום. נו, זה בחינה, אנחנו בוחנים אותו. בואי, עושים את השקשוקה פה עכשיו, אתה לא רעב? בוא, באמצע הזה אתה עושה שקשוקה. כי ערך התייר, מה קרה לך? איזה הכנה, איזה ארגון. חיון הגדול מכולם, עשה לנו פה שקשוקה בשטח. חיון, תאשר לי את השקשוקה. גייקה. חיון! למלמון! הופה, איזה כף בישול! יואו, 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 יואו. יואו, איזה ריח. וואו, וואו. זה נקרא מאסטר שף קטן עלינו. בשטח, אמצע שום מקום. חכה, נראה את הטעם, אני מאמין שגם הטעם יהיה טוב. לא, חבל לך על הזמן. עצם העובדה שהוא הביא את כל הדברים. חבל לך על הזמן, זה... בסלעים. לירון יודע לבשל ברמה גבוהה. הנה, הוא עוד נושם עכשיו, הוא בלחץ. תן לי, בבקשה. וואי, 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 וואי. תלפף שומה, הכל הוא הביא לנו פה. ירקות, חריף, בצל, גמבות. אין דברים כאלה. חיון, תן לה. עגבניות, ביצים. אל תנשום לי. מה אתה נהנית פה לנסוע על קמש? תקשיב טוב, יש יותר טוב מזה? איזה נוף, איזה נוף. תעשה לי סיבוב, תעשה לי סיבוב. איזה נוף, איזה סלעים. חבל לכם על הזמן. אתה שומע רק את הציפורים, אתה שומע. היינו עולים על המנוף אותו דבר, היינו רואים. זה רק שלילי. לא, מה, גמרת את הרבה מזגות. הנה הכלים, הנה הכלים פה יושבים בצד, נחים. לפי סדר ההגעה. האוטו של גיא הגיע אחרי 30 דקות, למה? והנה חיון, מאסטר שף. מאסטר שף. חצ'מאץ ומנדוקיה, אבויה. בוא נעד, שלא תגיד לי, חריף לי, מה חריף לי? זה פלפל צ'ומה שאני עשיתי. פלפל צ'ומה. זה פלפל צ'ומה, קצת רסק זה, וקצת זה, אתה מה? מה קורה לך? אתה לא יודע, אתה טריפולטאי אתה? מה זה פפריקה ושום, מה אתה עושה רעש? כאילו מה הוא עשה? למה אתה מקליט? למה אתה מגלה את המקום? תמי, עושה לי רעש, כאילו מה הוא עשה? תריח. וואי, וואי. וואו, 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 וואו. תבדוק שלא יגמר לך, שלא יגמר לך הגז. יש לי מלא מכלים, רק שלא יגמר, שלא תעשה פה בזבז לנו את הזמן. הנה, וידאו. חיים עושה לנו בשטח, שקשוקה. שקשוקה טריפוליטאית, אורגינל. בבקשה. שימו לב את הירקות הטריים, איך הוא מפזר את המלח. מאסטר שף החדש, הטרבלסי. היי. הכל בשטח, הכל בשטח. הלאה, נקלי, מדוחיה, אבויה. הנה אליהו, קרשיש, שלג אליהו. איזה אווירה. חלום. חלום, תגיד לי, יותר יש יותר טוב מזה? סוח אותו ארבע קירות, אנחנו במשרד, כמו זה... שלא יעלה. בבקשה. תראה להם מה זה שקשוקה שטח נאמבר וואן. איפה זה? אמר. הלאה. כל הכבוד, כל הכבוד, באמת. מקצוען. איך הוא מפנה לביצה, ביד אחד. כן, טוב, חכה. נעשים פה, גם אנחנו דואגים על איכות הסביבה. איזה יופי, איזה יופי, איזה צוות יש פה. תלם, בבקשה. איזה יופי. מקצוען יד אחד. הנה. וואו, וואו. וואו, באמת. וואו. מי ש... צריך בשביל לראות את זה מקרוב, קרוב, בשביל להבין איזה יופי של שקשוקה, איזה ריחות יוצאים מפה. מי שרוצה לצאת לשטח ורוצה טבח שטח, לקחת את חיון, לא משנה, גם אם אין מקום באוטו, הוא בא. הוא בא עם האופנוע. הוא בא עם האופנוע, האופנוע שלו. וואו, וואו.
כל הכבוד, לירון. לחם הזה. איזה מלכון! תיאבון חיון, הטבח שלנו. משהו. בשטח, עשה לנו שקשוקה עם ירקות טריים, ביצים. בפלצ'ומה. הנה אליהו, האיש והאגדה. אליהו, איך השקשוקה? איך השקשוקה? נדירה. שווה כל רגע. בטח. תיאבון חברים. תיאבון. לעוד הרבה טיולים. אמן.